העולם צועד על קיבתו. עם ישראל לקח את המשפט הזה מאוד ברצינות, אז בדקות הקרובות נתמקד במערכת העיכול. איתנו הרוקח ניצן פרימו, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב גם לנטורופת בני נחמני, והשף גם. תודה, בוקר טוב. ניצן, אנחנו עכשיו באחד הנושאים הכי פחות מעוררי תיאבון, השלשולים. כאשר הבעיה העיקרית בשלשולים זה לא השלשול עצמו, אלא הפחד מהתייבשות, נכון? נכון מאוד. התייבשות זה תופעה שנגרמת כתוצאה מאובדן נטרן. אנחנו מאבדים נטרן מאוד מאוד, מאוד מהר בנוזלים. זו סכנה מאוד גדולה בעיקר אצל ילדים. למה דווקא אצל ילדים? כי ילדים משקל נמוך ומאבדים הרבה נוזלים, והטווח של הנטרן בגוף בין חוסר לעודף הוא מאוד מאוד קטן. אומרים שהיינו פעם יצורים ימיים וזו הסיבה, ואנחנו מאבדים את הנטרן מאוד מהר. ילד מאבד מהר מאוד את הנטרן והוא נהיה אפתי ומתייבש ומצב מאוד חמור. צריכים מיד לקחת אותו למיון, לקבל איזה אינפוזיה. כלומר, כשם משלשלים הדבר הנכון הוא לא לשתות מים? הוא לשתות מים, אבל יש לנו בעיה בשלשול שהמנגנון ספיגה של נטרן, סוכר ומים נפגם. ואם חלק מהצופים נזכרו, בשנות ה-70 הייתה מגפת קולרה, בשנה הזאת נפטרו מיליון ילדים מהתייבשות. וארגון הבריאות העולמי שם לו למטרה לנסות לפתור את הבעיה הזאת, ומאחר וידעו והמנגנון הזה של הספיגה של נטרן וגלוקוז לא עובד נכון בזמן שלשול, מצאו איזושהי תמיסה, איזשהו הרכב של תמיסה שנקרא ORS, שאיתו אפשר להחזיר את הנטרן ואת הגלוקוז ואת המים, להספיג אותם לגוף. כלומר, אם נחזיר לגוף כוס אחת, גם מים, גם נטרן וגם גלוקוז, יספק טוב יותר מאשר אם יש שם רק מים? בדיוק, וזה צריך להיות ביחס מאוד מאוד מסוים. כי אם אנחנו חורגים מהיחס הזה, אנחנו גורמים או לשלשול אוסמולרי, מה שנקרא, שזה יותר מדי מלחים באותו נוזל. זאת אומרת, שאם ניתן לילד לשתות... כי רציתי להגיד לך, תן לו מרק עוף. מרק עוף זה מצוין בשלשול. אוקיי. במקרה, אבל אם ניתן לילד לשתות, נניח אנחנו רואים שהוא מאבד מלח, ניתן לו לשתות מי מלח, הוא ישלשל יותר. ניתן לו לשתות קוקה קולה עם סוכר, הוא ישלשל יותר. זה נקרא שלשול אוסמוטי. אבל אם נוסיף לקוקה קולה מלח ביחס מסוים, אולי הוא יפסיק לשלשל. האם הצלחת אי פעם לתת לילד לשתות קוקה קולה עם מלח? ממש לא, ממש לא. ואז החלטת להמציא את זה. החלטנו להמציא את זה משום שכבר המציאו מין דבר כזה שזה תמיסה של מלחים וסוכרים, קראו לזה באמת אותו ORS. אבל ילד שהיה מגיע למיון ומקבל לשתות את זה, אז הוא היה אומר איכס, והיו מעלים אותו ישר למחלקה לקבל אינפוזיה, וילד שעולה למחלקה עם איזה שלשול בשביל אשפוז, כבר לא יוצא משם רק עם שלשול, אלא הוא חוטף את כל המחלות שיש במחלקה, נכון. וזה לא טוב. מצד שני, הורים שיצאו עם הנוזל הזה, ואמרו, אנחנו ניתן את זה לילד, הוא ישתה, הכל יהיה בסדר, ובאו הביתה ואמרו, זה באמת איכס, והוסיפו איזה סירו פטל, ושוב פעם הפרו את היחס של הסוכר והנטרן, ושוב הילד המשיך לשלשל. אז אנחנו פתרנו את הבעיה הזאת עם דבר מאוד פשוט. אנחנו הכנסנו אורז במקום, אבקה של אורז, תחון במקום הסוכר. Okay. עכשיו, באורז יש המילן. המילן זה בעצם פולימר של גלוקוז. סוכר, כן. ואז המוצר הזה הוא נשאר מלוח, הוא לא מתוק. לצורך המתקה הוספנו איזשהו תחליף שהוא בעצם תמונת ראי של סוכר, שנקרא סוכרלוז. יש סוכר שנספג שנקרא דקסטרוז, וזה התמונת ראי שלו שהיא לא נספגת. בקיצור, צריך לשתות את זה? בקיצור, שותים את זה, זה טעים, הילד שותה את זה, שמים לו את זה בבקבוק של תינוק. אני איך תתאום לך את זה, אם לא אכפת לך. אני רוצה להגיד לך, אני אגיד לך אם זה טעים או לא. תפחית זה למשקי הבית, לדעתי. בטח, כל היום אני אשתה פה את זה. לא רוצה להגיד משקי האלים, אבל... רגע, מה קורה באמת עם מישהו שלא משלשל שותה את זה, נהיית לו עצירות? לא, הוא ירגיש טוב, זה ויטליטי, הוא יקבל בוסט של גלוקוז, של נטרן, הוא ירגיש מצוין. אין כזה דבר יותר מדי מזה? יש דבר שנקרא היפרנטרמיה, אבל זה לא המקרה, זה לא... זה צריך לשתות כמה ליטרים טובים מזה, וזה לא נראה לי שאפשר להגיע. טוב. עכשיו תגיד, העניין הוא שבשלשול הרבה פעמים אומרים לנו, אם יש זיהום בפנים, עדיף לתת להכל לצאת החוצה. נכון. זה הגיוני לעצור את השלשול? זה לא עוצר את השלשול. זה לא... המטרה היא לא לעצור את השלשול, אלא למנוע התייבשות. מצטוט. נכון. סבבה. כן. זה גם לא משמין, כי אין סוכר, את רואה? לא אכפת לי להשמין קצת, אני דווקא אשמח, אבל כאילו זה בסבבה. כן, זה יופי של מוצר, אנחנו כבר מייצאים אותו להמון מדינות, וזה הולך נהדר, שהיה צונמי לפני כמה שנים, שלחנו לסרי לנקה, אמרו לי שהילדים שם מכורים מזה, מכורים למוצר. אז זה כמו זיפ כזה, הם שותים ונהנים. נזק זה לא יכול לעשות? לא, אין מצב. ממש אין מצב לנזק. ובכל גיל גם אפשר. בכל גיל, בעצם אנחנו מוגבלים מגיל של 3-4 חודשים, שילד כבר יכול להקל דייסה, כי אנחנו בעצם נותנים לו דייסת אורז בצורה מסוימת. אבל זה בעצם תרופת סבתא פשוטה. אנחנו כולנו יודעים שאורז, יש לו איזו תכונה לעצור את הבריחת נוזלים, לעצור שלשולים, וזה העניין.
אוקיי, תודה רבה, דוקטור. מה אכפת לך לדוקטור? תודה רבה, ניצן פרימו. תודה.